טל מור, מי שדרס למוות את שני עורכי שין בתאונת דרכים ב-2010, והפקיר אותו בזירה, אחר כך הסתבר שעלה על ההגה אחרי לילה של אלכוהול וסמים, שוחרר אתמול בשחרור מוקדם, 8 שנים, במקום 12 שנה, ואיתנו יואל חשין, אחיו של שני עורכי שין, זכרו לברכה, שלום. אהלן, מה שלומכם? אנחנו בסדר, שתף אותנו קצת בתחושות שלכם ביום שאחרי השחרור הזה. אני לא כל כך מייחס חשיבות לשחרור הזה. אני נזכר בסיפור של דוד המלך שהתאבל על התינוק שלו, אם אתם זוכרים, אם אתם מכירים את הסיפור. האבל של דוד המלך על התינוק היה כל עוד היה סיכוי שהוא יישאר בחיים. ביום שהתינוק מת, הוא הסיר את שק האפר מעל ראשו, לבש בגדים וסיים את הסיפור. ואני חש הרגשה דומה ביחס לשניאור. שניאור נהרג. לא יכול לעשות שום דבר שיכול להשיב את שניאור לחיים. ולכן אני, בחיים המקצועיים שלי, אני יזם. ויזם יודע שהוא צריך לדייק את האנרגיות שלו במקסימום האפשרי כדי להצליח במיזם בסטארט-אפ שהוא מטפל בו. כל עיסוק שאינו מתמקד ביצירה, בבריאה של דברים חדשים, הוא עיסוק שמוריד את האנרגיות ומחליש אותם למקומות שאינם רצויים. ובעיניי העיסוק הזה של אנישה ושל מה לעשות עם הדבר הזה, זה משהו שהוא לא הסיפור שלי. ששניאור נהרג, יש משהו במישהו שהוא כל כך קרוב אליך ואתה כל כך אוהב אותו, שהוא מעניק לך איזושהי הזדמנות להבין את החד פעמיות של החיים האלה. וזה קרה לי, כן? זאת אומרת, אם זה קרה לשניאור, מישהו שהוא כל כך קרוב אליי, זה א' גם יכול לקרות בי, וגם משהו בי נהרג, משהו בי מת. ואתה מבין את חד פעמיות של החיים, ומאז שהוא נהרג, אני החלטתי להקדיש את עצמי לעשייה, ליצירה, להרבות טוב בעולם. יש סיפור מעניין שאני תמיד אוהב לספר אותו, ששניאור היה איש עסקים, תמיד רציתי לעשות איתו עסקים, שניאור לא היה מעוניין לעשות איתי עסקים. לצערי, ועם אותו אני תמיד אספר שעשיתי לו תרגיל. הקמתי את קבוצת To Be Angels, To Be Community, כל מיני גופי השקעה והשפעה שמנסים להרבות טוב בעולם, כאשר To Be מייצג בין היתר Two Brothers, זה האות, זה ספרה 2 והאות B. כן, אז בעצם מאז שהוא נהרג אני עושה איתו עסקים מדי יום ביומו, ובזה אני מתמקד. וכל עיסוק אחר, כל עיסוק אחר שלא מתמקד בעניין הזה, הוא נראה לי ברכה לבטלה. וכשאני חושב על אנשים שחס וחלילה יקרה להם טרגדיה מהסוג, הטרגדיה שקרתה לנו, וזה באמת, אתה נפגש עם הכאב בעומק ובצבעים שלא הכרת עד לאותה נקודה, אני חושב שאלה הדברים שצריכים לעסוק בהם. אפילו בעניינים של תאונות דרכים, כן, במסגרת הפעילות העסקית שאני עוסק בה, וגם עם המשפחה, למשל בשבועות האחרונים השקענו במיזם מדהים, אחד המיזמים הכי מדהימים שהשקעתי בהם, העונה לשם ולרן. מהו ולרן? ולרן הוא סטארט-אפ שהופך את כל הכבישים בארץ ובעולם לחכמים, מכניסים סנסורים מתחת לכבישים, שבאמצעותם יכולים לדווח על מפגעים, שיכולים לתאב את התנועה, שיכולים למנוע תאונות דרכים, להפחית תאונות דרכים, וזו דוגמה אחת. יש לנו פרויקטים של בתי הספר לכבוד שני אורחשים של 1,200 תלמידים שעוסקים בפעילות של תצפיות וכיוצא באלה בתוך עיריות, ומגישים את הממצאים לעיריות כדי לשפר את תרבות הנהיגה בישראל. אלה הדברים שאנחנו כמשפחה עוסקים בהם, ובאלה אנחנו מעוניינים להתמקד. וכל דבר אחר הוא מחליש את האנרגיה הזאת. אתה אומר כאן דברים מרשימים, צריך להגיד, ולמרות זאת, הסתכלת אתמול, ראית את הדברים שאמר טל מור כשיצא החוצה? לא. לא עניין אותך. כאילו לא יודע מה הוא אמר, זה באמת לא מעניין אותי. זה היה משהו במוות שלו שהותיר צוואה נורא ברורה. לקדש את החיים, לאהוב את החיים, לבלוע את החיים, לחיות את החיים, לחיות את הרגע, לנצל כל רגע, כי הזמן פה הוא כל כך מוגבל, זה הבזק. אנחנו כולנו יודעים את זה, אנחנו שלושתנו בגיל שאנחנו מבינים את זה כבר. אז אתה יודע, אני משתדל ליישם את זה ככל שאני יכול.